כן, היינו קוראים בספר עזרא, בסוף הספר, שמדבר על חודש כסלו, בימים האלו, י"ז בכסלו, עד 20 בו, שבו היו הימים שעזרא היה בוכה על המצב שנודע לו שישראל, הכהנים, הלוויים, במשך הגלות, התחתנו עם הנוכרים, התחתנו עם האומות, התערבו זרע הקודש בעמי הארצות. ויד השרים והסגנים הייתה במעל הזה ראשונה. כמה שאנשים חשובים יותר, זה לא עזר להם. בגלות הם רצו דווקא, המשכילים, החכמים, רצו דווקא להידמות לגויים. וכשומעי הדבר הזה קראתי את בגדיי, את בגדי ומעילי ואמרתה משיער ראשי וזקני, וישבע משומם. ואז מספר איך הוא היה בושתי ונחלמתי, היה מתפלל לקדוש ברוך הוא, כי עוונותינו רבו למעלה ראש ואשמותינו גדלה על השמיים. בהמשך כתוב שמה, ועתה בנותיכם אל תיתנו לבניהם ובנותיהם אל תישאו לבניכם ואל תדרשו שלומם וטובתם עד עולם, למען תחזקו ואכלתם את טוב הארץ והורשתם לבניכם עד עולם. כאן הרי מדובר אחרי שסוף סוף זכו לחזור לארץ, אחרי ימי הגלות בית ראשון. אז עזרא אומר, כדי לשבת כאן בארץ בשלווה, בשקט, חייבים להיפרד מהגויים. הוא מסביר שסיבת החורבן של בית ראשון הייתה גם כן בגלל גילוי עריות, וגם שהתערבו בגויים. אז עכשיו אתם באים לארץ עוד הפעם לעשות את זה, אחרי כל הבא עלינו, במעשינו הרעים ובאשמתנו הגדולה, כי אתה אלוהינו חסכת למטה מעווננו ונתת לנו פלטה כזאת. כלומר סוף סוף הקדוש ברוך הוא נתן לנו פלטה, החזיר אותנו לארץ, הנשוב להפר מצוותיך ולהתחתם בעמי התועבות האלה, הלא תאנף בנו עד קלה, לאין שארית ופלטה. פסוק מאוד מאוד חריף, שעזרא אומר שכביכול מידה כנגד מידה, אם ישראל הלכו והתחתנו באומות, אין להם זכות קיום. הלא תאנף בנו עד קלה, חס ושלום, זו סיבה לחלות. ראינו את זה כבר במדבר, כשעם ישראל יצאו במצרים בניסים גלויים, ואחר כך באו בשיטים, התערבו בגויים, שם הם מאביות ומדייניות ובעל פאור. אז כתוב שפנחס קם ועשה מעשה, הרג שם את ראש השבט וכו'. אז הקדוש ברוך הוא אמר, ולא חיליתי את בני ישראל בקנאתי. כלומר, אלמלא פנחס, יכול להיות אסון כללי, מוחלט. ואותו דבר אנחנו מוצאים גם בנביא יחזקאל, שזה סיבה, העניין הזה של תערבות בגויים, היא סיבה חס ושלום, שם הנביא מבטיח, שאתם חושבים להתערב בגויים, אז הוא אומר, היו לא תהיה, כי בחמה שפוכה ימלוך עליכם וכו'. כלומר, הקדוש ברוך הוא ביד חזקה עושה שהגויים ישנאו את היהודים, כמו שכתוב בתהילים, הפך ליבם לשנוא עמו, להתנכל בעבדיו. כי גם במצרים היה אותו דבר, כתוב במדרש שישראל במצרים, אז אחרי שנפטרו כל הדור ההוא של האבות והשבטים, אז כתוב ותמלא הארץ אותם. כלומר המדרש שהלכו ונכנסו בתוך הגויים, תערבו בגויים. יעקב אבינו דאג שיהיה ארץ גושן, מקום נפרד, שיהודים לא יתערבו בגויים. אבל הם לא שמעו לו. הלכו כתוב והפרו ברית מילה. דבר ראשון רצו להידמות לגויים, לא עשו ברית מילה, עבדו עבודה זרה, להידמות לגויים, חוץ משבט לוי.
אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? הפך ליבם לשנוא עמו, להתנכל בעבודיו. ככה התחיל כל הגזרות במצרים. רבנו היעבץ, בסידורו, היעבץ היה לפני השואה. הוא כבר אומר שמה, שכל הגזרות שנגזרו על עם ישראל, גזרות קשות, שהיו אינקוויזיציות, כל מיני גזרות ושמדות, בית ראשון, בית שני, כך הוא אומר, גירוש ספרד, גזרות תח ותת, כל הגזרות האלו, אומר הכל היה, כשלפני כן היה תקופה של שלום, תקופה של שלווה. מה הכוונה? היה תקופה שהיהודים חיו כביכול בשוויון זכויות עם הגויים. ככה היה בספרד למשל, היה מה שנקרא תור הזהב. בדיוק לפני הגירוש היה תור הזהב. מה זאת אומרת? היהודים הגיעו לרמות הכי גבוהות בשלטון. נכנסו בין הגויים, התערבו, היו רופאים, היו חכמים, היו עושים הכל, משכילים מאוד. והפך ליבם לשנוא עמו, להתנכל בעבודיו. שום הסבר הגיוני אין לזה. אין לזה הסבר הגיוני. השנאה של הגויים לישראל, האנטישמיות, אין לזה הסבר הגיוני. ישראל עושים להם רק טוב. פרסי נובל שהעולם נותן, רובם יחסית, ביחס, זוכים יהודים. אפילו שהיהודים הם פחות מ1% בעולם, 0.3 מכלל העולם זה היהודים. הם זוכים בהכי הרבה פרסי נובל. למה? כי היהודים רוצים להיטיב לעולם. הם עושים כל הזמן ממציאים, בפיזיקה, בכימיה, בכל הדברים. אבל מה קורה? יותר שונאים את היהודים. יש לזה הסבר הגיוני. מי שעושה להם טוב, ממציא להם כל דברים, רפואה, טכנולוגיה, הכל. למה להרוג אותו? למה לשנוא אותו? אפילו הזה שאנחנו נמצאים כאן היום בארץ, הרבה אומרים שהתנועה שדחפה לעלות לארץ, מאיפה זה בא להם? הרי המשכילים רצו להתבולל. הרעיון לעלות לארץ הוא בשבילם היה חזרה בתשובה. כן, יש כאלו לא מבינים את זה כל כך, אבל זה היה בשביל המשכילים, הרעיון הזה לעלות לארץ זה כאילו לחזור למקורות, לחזור למסורת. כן? זה חזרה בתשובה. איך עלה בדעתם ככה? לפני כן, כולם יודעים, על הרצל, למשל, בתחילת דרכו, הוא לא מל את הבן שלו, ולא רצה יהדות, רצה להתערב בגויים, רצה שכולם יהיו נוצרים, אז לא יהיו לנו בעיות, ככה הוא חשב. אבל בגיל 15 הוא עשה ברית מילה לבן שלו, ופתאום התהפך. וכתב ספר מדינת היהודים וכל מיני דברים, לא משנה, מה התהפך פתאום? היה בצרפת, מה שנקרא משפט דרייפוס, אלפרד דרייפוס. אלפרד דרייפוס הזה היה חייל חשוב בצבא הצרפתי. צרפת, במלחמה עם גרמניה, הפסידה. היה להם כישלון מוחץ, הפסידו. את מי האשימו? מחפשים אשמים. חיפשו מרגל, חיפשו משהו, המציאו, עשו זיופים, זייפו כל מיני מסמכים, והאשימו את היהודי הזה, שהיה חייל נאמן מאוד, האשימו אותו בריגול. ריגול שמה, ועשו לו משפט ראווה, והורידו לו את כל הדרגות, ושברו לו את החרב שלו וכו', ושלחו אותו לאיזה אי, שמה לחיות לבד, בעינויים גדולים, כאילו עד יום מותו ככה, והגויים, במשך כל זמן המשפט הזה, היו פורעים ביהודים. עושים פרעות, כל הזמן מאשימים את היהודים בהפסד שלהם. בגרמניה היה אותו סיפור. בגרמניה גם כן, הם הפסידו במלחמת העולם הראשונה. את מי האשימו? האשימו את היהודים. ככה, זה. ואחרי כן, אז כשראו אותם אנשים אז בזמנו, הרצל היה אחד מהם, ראו את השקר הזה
של הגויים, שהיהודים שכל כך רוצים להיטיב להם. בסוף התגלה שזה היה זיוף והכל, כן? אבל במשך עשרות שנים, ככה זה נמשך, פוגרומים וכל מיני דברים, על שום דבר. אבל ראו את השנאה שיש בתוך, אפילו שצרפת הייתה יחסית באירופה, הייתה המדינה הראשונה שנתנה ליהודים שוויון זכויות, הוציאו אותם מהגטו, הוציאו אותם מכל הדברים שהיה בכל מקום באירופה. הנה, אז ראו את השקר הזה. וכך היה בגרמניה וכן הלאה והלאה. אז מה גילו? גילו שלא כמו שהשכל חושב, שאם אנחנו נמצא חן בעיני הגויים, נתחתן איתם, נתערב בהם, או משהו כזה, נעזור להם, נהיה להם לרופאים, נהיה להם עורכי דין, יעזרו לנו, יהיה לנו טוב איתם, הפוך על הפוך. בסוף, אם משהו לא טוב יקרה אצלם, יגידו זה היהודים. היהודים אשמים, ופוגרומים, ופרעות, וכו' וכו' וכו'. דבר ראשון שיקרה, זה להאשים את היהודים. כך כותב הגאון יעבץ, כך כותב המשך חוכמה, בעל האור שמח, ועוד הרבה ספרים, שהבטיחו לנו, שהקדוש ברוך הוא לא ייתן לנו שנתערב בגויים, אלא מה? בחמה שפוכה ימלוך עליכם. בסופו של דבר, בכוח הקדוש ברוך הוא שולט בנו. אפילו שלמה המלך, שכתוב שהיה לו כל מיני סיבות, ולקח נשים נוכריות, אז כתוב בלילה שלקח את בת פרעה, נעץ גבריאל קנה בים, כן? ובנה עליה כביכול את איטליה של רומי, והיא שהחריבה את בית המקדש. וגם מובא שם ברש"י, זה משהו, זה תוספת כנראה יותר מאוחרת, שמאותו הלילה נולד ממנה בן, ומהבן הזה יצא נבוכדנצר, שהחריב את בית ראשון. זאת אומרת, משלמה. זאת אומרת, יש אומרים שזה היה ממלכת שבא, כן? לא משנה. על כל פנים, אבל זה כביכול בא להראות לנו ששלמה המלך גם כן חשב שהוא יעשה שלום בעולם, יביא את הגאולה על ידי שהתחתן עם הגויות. יביא גויות, כביכול יגייר אותם. כתוב בתורה שהם לא התגיירו באמת. המשיכו לעבוד עבודה זרה והמשיכו כל הדברים האלה. אבל כביכול גייר אותם כדי לקרב את הגאולה כאילו שיהיה שלום בעולם ויאהבו את ישראל. ומה יצא? נולד מזה נבוכדנצר שהחריב בית ראשון, וגבריאל נטע קנה בים שהביא עליה את רומי, כלומר שפה נעץ את החורבן של בית ראשון ובית שני. כל החורבנות שלנו בגלל האסון הזה של ההתבוללות. כבר אמרנו שאחרי השואה היה פחות או יותר רגיעות. יהודים התחילו להבין באמת מה זה הגויים, אי אפשר לסמוך עליהם, השכנים שלהם, האוהבים שלהם, כל מי שזה, יצאו אויבים שלהם, מכרו אותם. העולם כולו ידע ושתק וסייע וידע. אפילו אמריקה לא עשתה את מה שהייתה יכולה לעשות כידוע. היא יכלה למנוע את כל זה ברגע אחד, לפוצץ את הגזים שלהם, את כל המקומות האלו, הגטואים שהם עשו, כל המקומות שהם, השריפות שעשו, יכלו את הרכבות. היה הרבה דרכים למנוע את זה. הם ידעו ואמרו, העיקר יהיה פחות יהודים, יהיה טוב לעולם. אז אין על מי לסמוך. אז כמו שאמרנו, בזמן שלנו, אחרי תקופת השואה, היה רגיעה פחות או יותר בהתבוללות, אבל בזמן הזה, עכשיו ממש, בשנים האחרונות, משנות 2000, נעשה עלייה גדולה מאוד באחוזים שמתחתנים עם גויים, בארמונות הרבים. במדינות דרום אמריקה, מגיע שם למעלה מ-90% מתחתנים עם גויים. במדינות אירופה, 80%. בארצות הברית, מגיע כבר ל-60%.
זאת אומרת, הרבה יותר ממה שקרה בשואה, 6 מיליון יהודים שמתו, קרה מאז ועד היום. שואה הרבה יותר גדולה. וכל רגע ורגע שעובר, עוד יהודי ועוד יהודי נחטף ומת. ואפילו באמריקה, שיש 10% אורתודוקסים מכלל היהודים, מתוכם 10% מתבוללים. בסך הכל יש 10% אורתודוקסים, כל אמריקה. מתוך 5 מיליון יהודים שיש באמריקה, מתוכם 10% דתיים. וגם בתוכם 10% מתבוללים. לכן הסכנה של היהודים בתפוצות היא לא רק סכנה גשמית, שאין להם על מי לסמוך, אין מי שיגן עליהם. כי כותב רבי יונתן אייבשיץ כותב, בספר תפארת יונתן הוא כותב, כשהיהודים יחזרו לארץ, השכינה, הוא אומר כמו שהיה בגלות בית ראשון, אחרי שחזרו לארץ, כן, השכינה באה לארץ ישראל, ועזבה את היהודים בחול. והיהודים שבחול חיים בטבע, ככה הוא אומר, חיים על פי דרך הטבע. אם יצליחו, אם לא יצליחו, חס ושלום, סכנה שלהם מאוד גדולה. כשיהודים חוזרים לארץ, אלו שנמצאים בחוץ לארץ לוקחים על עצמם סיכון גדול, גם גשמי וגם רוחני. כמו שאנחנו רואים את הסכנה הגדולה. אדרבה, צריכים לבוא, להשתדל פה בארץ ישראל, להוסיף כוח ליהדות, להוסיף כוח בפרט הדתיים, צריכים לדעת, אומרים, אין בית אשר אין שם מת. אפילו משפחות הכי טובות, אנחנו הכרנו, חיינו באמריקה הרבה שנים, המשפחות הכי טובות של הרבנים הכי גדולים שבאמריקה, גם אצל הסורים, עם כל הגזרות שהם עשו, גם אצל הסורים, המשפחות הכי טובות, אין בית שאין שם מת. אין שם בית שלא אחד מהילדים הלך, התחתן עם גויה, משהו כזה. אצל הרבנים הכי גדולים, שעשו את הגזרות, שהם עשו את הדברים, הם בעצמם נחוו בגלל הגלות הזו. עם 70 שנה של בית ראשון, ככה קורה כמו שכתוב פה, כל כך הרבה התחתנו, כהנים, לוויים, שוררים, שוערים, כולם נחוו בזה. מה יגידו בדור שלנו? מי יכול לסמוך על עצמו? השם יעזור, שבעזרת השם יחזק את עם ישראל ויזכה את כולם לעלות לארץ ישראל ובמהרה בימינו, אמן.